אני יצרתי את נשימת הש בתקופות שהייתי ממש עצבנית או לחוצה, ולא היה לי מקום או את הזמן להוציא את זה, אז הנשימה הזו מאוד עזרה לי להכניס אוויר, ושאתם מוציאים אוויר, לעשות ככה עם השיניים ולהוציא את כל מה שיש לכם להוציא. אז בואו נעשה את זה ביחד, לקחת שאיפה. ושוב כאן.